אנחנו באחד האתרים הראשונים של הצלה ללא גבולות, באתר הזה ברגע זה. נמצאים שלושה אנשים שעדיין חיים. אפשר לראות את דוקטור אמין למעלה. נותן טיפול ראשוני ואת כל שאר הכוחות. בזירה הזאת יתרו מתנדבי הצלה ללא גבולות, שלושה אנשים שחיים, וברגעים אלו בסיוע מקומיים ובסיוע טרקטור אנחנו מחלצים שלושה אנשים. צוות הצלה ללא גבולות בפיקוד איציק איתך שנמצא כרגע בתוך ההריסות איתר שלושה אנשים שחיים. ברגע זה ניתן לראות כל המקומיים עוזרים, מסייעים למשוך מיטה. הבן אדם נמצא מתחת למיטה, כאן עוזרים להוציא אותם. יש כאן כרגע קצר חשמלי בתוך המקום. תביא שתי פרוג'קטורים, זריז שתי פרוג'קטורים, תאורה. אין פה חשמל, חברים, בית חולים, אין חשמל, אין תאורה. הפצועים שמגיעים, אתם... אני לא יכול להראות לכם את התמונות כי אתם תזדעזעו. פתחנו אוהלים, אבל קר מאוד בחוץ. אני אנסה אולי להראות לכם את המצב. תסתכלו, תראו את האנשים, תראו את האנשים. אנשים מתחננים לעזרה, עוצרים את האנשים שיש להם מים. מה יש לו באוטו? יש לו רק מים שיקבלו. אנחנו מנסים להתמודד, הצוותים הרפואיים מחבקים אותנו, מנשקים אותנו, בוכים, מתפרקים וממשיכים הלאה לטפל. כל 10-15 שניות טיפלנו בחולה בבית החולים. הצטרפנו אל חדרי הטראומה של בתי החולים, ביצענו החייאות, ביצענו טיפולים מצילי חיים, גם כרגע, גם ברגעים אלה שאנחנו שולחים לכם את הסרטון הזה. צוותים שלמים שלנו נמצאים בתוך חדרי הטראומה, הרופאים שלנו, הפרמדיקים שלנו, מבצעים החייאות על נפגעים. הם בהחייאה, הם בהחייאה על הרצפה. המשלחת הראשונה שהגיעה לטורקיה על מנת לתת מענה, משלחת של הצלה ללא גבולות, SSF, הגענו, מהרגע שנחתנו, הצלחנו להשתתף בפעולות חילוץ מורכבות בתוך הבתים. אז מה שאמיר סיפר לנו עכשיו זה ש... הגיעו לפה זוג הורים, אישה בהיריון, והאישה בהיריון ילדה. כתוצאה מהסיוע הרפואי, גם של הצוותים שלנו וגם של הצוותים המקומיים, וכתוצאה מהלידה הזו, הם החליטו לקרוא לילד עזרא, שזה וולקן בטורקית, וסוג של סגירת מעגל. עם כמויות מטורפות. אני אנסה לעשות פה איזשהו סיור קטן עד כמה שאני יכול, רק להראות לכם מה הולך כאן. יש פה חדרי מתים בפנים, בתוך השטח הזה, בתוך הפרוזדור החשוך הזה, יש חדר ענק של מתים. בבקשה. Hello more friends, hello coming from Israel. We need more help. I'm just say to thank you for everything.